אולי גילוי של עוד דמות ציבורית שהפרה במובהק את הנחיות הסגר הוא כבר כמעט לא מפתיע. לא רק הפוליטיקאים ברשימה, כפי שפרסמה הערב קרמלה מנשה, ראש השבק נדב ארגמן אירח בסוכות את בני משפחתו, כולל ביתו שמתגוררת רחוק ממנו, ביתה של רעייתו ובן זוגה. האורחים נמצאו בביתו שעות רבות. אני יכול רק להצטער על זה, אני יכול להגיד באופן אישי על עצמי שאני לא מבקר את אמא שלי, אני מדבר איתה רק בטלפון ובזום. רק אתמול נאלצה שרה גילה גמליאל להתנצל פומבית אחרי שכתבתנו יפעת גליק חשפה כי ביקרה בטבריה עם משפחתה, התפללה בבית כנסת שבו נכחו יותר אנשים מכפי המותר, וכנראה שם גם נדבקה בקורונה. איפה היחידה שהיא גרה בה בדרך כלל? איפה, פה? בקרב המתפללים בבית הכנסת ביום הכיפורים נמצאו 11 חולים. בינתיים המשטרה בדקה את הפרת ההנחיות מצד גמליאל ואת הטענה כי ניסתה לשבש את החקירה האפידמיולוגית סביב מחלתה. חומר הבדיקה הועבר למשרד המשפטים מכיוון שחקירה נגד שר מחייבת אישור של היועמ"ש. כל אדם שנוכל להיות איש ציבור צריך לדעת שהכללים שחיים על הכלל חיים עליו כפל כפליים. גם בקואליציה הכעס על גמליאל רב וחולל קריאות לפיתוריה. אני מצפה לשמוע את התוצאות הסופיות, אבל אם באמת הדברים הם כמו שהם, אני חושב שהם חמורים מאוד, ומצדיקים שהשרה תיקח בעצמה אחריות על הדברים האלה, לא תחכה שמישהו אחר יגיד לה מה לעשות. אני רוצה לציין למשל, כדוגמה חיובית, אני מניח שזה מה שהיא צריכה לעשות. מצידה השני של המפה הפוליטית הודיע אמש יאיר לפיד כי הסכים עם חברו לסיעה מיקי לוי שנתפס מפר את הנחיות הסגר כי יעזוב את תפקידו בוועדת הקורונה של הכנסת. לוי הפר את הסגר פעמיים, פעם בערב ראש השנה כשנכדותיו ביקרו אצלו ופעם בסוכות כשביקר אצל בנו. אני מתנצל בפני הציבור מעומק ליבי, ההתנהלות שלי הייתה לא ראויה, כך כתב. שני האירועים האלה הם פשוט לא על אותו מזניים. ישר אמרתי מה קרה, אני לא רוצה לבקר את גילה גמליאל, אבל זה איננו דומה לחלוטין. המקרים האחרונים האלה מצטרפים לשורה ארוכה של הפרות מצד נבחרי ציבור. בסגר הראשון נמצא שראש הממשלה אירח את בנו לליל הסדר, ובדומה לו גם השר גלנט, יושב ראש ישראל ביתנו ליברמן וחבר הכנסת ברקת. כאן חשפנו שגם הנשיא ריבלין אירח את ביתו. שמחתם עלינו ואנחנו הכזבנו. זה לא הסוף. שר הבריאות לשעבר ליצמן הפר לפי הפרסומים את הנחיות הממשלה ונדבק בקורונה. ולפני כ3 חודשים חשף רועי ינובסקי בחדשות הערב כי שר הבריאות אדלשטיין ערך לאשתו מסיבת יום הולדת בבית פרטי בהשתתפות עשרות בני אדם, שעות ספורות לפני כניסת ההנחיות האוסרות על כך לתוקפן. הסמכות האלה הפכו למקור הדבקה. גם הפרות של אזרחים מן השורה יש לא מעט, בייחוד בימי הסגר, אבל כשהפוליטיקאים מבקשים אמון בהחלטותיהם על מגבלות נוספות, רשימת המפרים והמתנצלים הארוכה שמנינו, בוודאי לא מסייעת.